היי חברים, אני ממש שמח לראות שלקחתם החלטה חשובה והגעתם לצפות בסרטון שלי. אז איך באמת אפשר מישראל של 2025 לרכוש דירה למרות המחירים המופקעים וללא הון עצמי גבוה? יש מצב שאני הולך להפתיע אתכם, אבל תישארו איתי עד הסוף, כי יש פה מידע מאוד חשוב שיכול לשנות לכם את החיים. אז התשובה היא רכישת קרקע עם זכות לדירה בשלב הפשרה מתקדם, ואני מיד מסביר לכם במה מדובר. קרקע חקלאית צריכה לעבור תהליך בירוקרטי ארוך עד שהיא מופשרת וזמינה לבנייה. אז מתי כן כדאי לרכוש אותה? מצד אחד נכון, בהתחלה היא הכי זולה, ועל פניו נראה שהכי נכון להשקיע בה. אבל, וזה אבל חשוב מאוד, אף אחד לא יודע מתי היא תופשר, אם בכלל, ומצד שני, בסוף תהליך ההפשרה היא כבר יקרה ולא משתלמת לנו כצרכנים פרטיים, אולי לקבלנים או יזמים. אז באיזה שלב הכי נכון לרכוש אותה? לאחר שלב של אישור הוועדה המקומית. למה? כי בשלב הזה המחיר עדיין מאוד אטרקטיבי לנו המשקיעים הפרטיים, ובנוסף, בשלב הזה יש כבר ודאות שהיא תופשט תוך מספר שנים בודדות. אני בטוח שגם אתם בטח מכירים לפחות סיפור אחד על מישהו שרכש קרקע לפני הרבה שנים, וכלום לא קרה, והוא תקוע עם ההשקעה שלו שלא מניבה עבורו שום דבר. נכון, גם זה קורה. אז אני פה בשביל להגיד לכם בוודאות של 100% שזה קרה מסיבה אחת, והיא שאותם אנשים לא הבינו מה הם עושים, במה הם משקיעים, ולצערי ניצלו אותם. אין לי מילה לתאר את זה. רוצים לשמוע עוד על רכישת קרקע בשלב הפשרה מתקדם וללא שום התחייבות מהצד שלכם? תשאירו לי פה פרטים מתחת לסרטון ונתאם שיחה אישית, כנה, שבה אכיר אתכם באופן אישי יותר, אסביר לכם במדויק איך בודקים עסקת נדל"ן אמיתית ונמנעים מנוכלים, ואיך מתחילים לעשות את הצעד הראשון לקראת רכישת דירה חדשה ודואגים לרווחה כלכלית לכם ולמשפחה היקרה שלכם. אני מחכה לכם בצד השני. בואו נקבע שיחה ונדבר על מנת שלא תאחרו את הרכבת גם ברכישת קרקעות 2025. ההבטחה שלי, גם האופציה הזו לא תישאר עוד הרבה זמן. אז קבענו?